הוא ממש רוצה להניח את הראש, ואני כרגע לא רוצה כדי להניח את הראש, אז אני כאילו קצת מרימה, אוספת את המרפקים לקו באמצע, וקצת כפיים אחורנית. וזה אופ, עכשיו אני מדי פעם עוזבת את האחיזה של המרפקים, לראות אם הידיים שלו בקו באמצע. עצור. אופ, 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 אני מרגילה לכעוס. אופ, עצור. אופ, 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 אופ. לפחות הידיים לא בורחות לו לצדדים, אבל כן אני מנסה קצת להוריד את הראש, אוקיי? נכון. ואז אני אעשה הטיה לכל הכיוונים, זה נראה ככה. אוגה, אוגה, אוגה. במגן החוגה מסתובבה כל היום עד אשר נמצא מקום לשבת לקום. הוא ישן כל הדרך. כשנמצאת את הקדימה אני עושה עוד קצת הרמה של הראש, כי יש את רפלקסית שאיפה. לקום, לשבת ולקום. קום, צד שני. אוגה, אוגה, אוגה. כן, אלמוגי. קלימה. במעגל צ'ופ צ'ופ. אוגה. מסתובבה כל היום עד אשר נמצא מקום לשבת, לקום, צ'וק צ'וק, לשבת לקום צ'וק צ'וק, לשבת ולקום. צ'וק צ'וק. עכשיו אם את רואה שהוא ממש מתעייף, אז פשוט אפשר לתת לו רק את התנועה המונוטונית הזאת, ואם הוא ירצה לפרוס את הידיים לצדדים ופשוט להניח את הראש, שזה גם טוב, וללמוד להניח את הראש אמרנו שזה איכות מאוד חשובה. אוקיי? אני רוצה לעבור הלאה לתרגיל על הגב, תוכל להמשיך לצלם אם את רוצה. בשבוע שעבר, לסרטון הקודם, בנושא של עידוד הרמת הראש, אנחנו עברנו שבוע של תרגול מתוך משחק, חוויה וכיף, ובואו נראה מה מצבנו. אז בואו נתחיל. רוץ בן סוסי, רוץ צוד ההר, רוץ בבקעה, טוס בהר. רוצה טוסה יום וליל, פרש אני ובן חיל. רוץ בן סוסי, רוץ צוד ההר, רוץ בבקעה, טוס בהר. נעשה קצת שינוי משקל ממרפק למרפק. נשים לב שהראש הרבה יותר מורם. אנחנו נשאיר איזה שעון בן חיל אשר איננו נח ביום וגם בליל. דופק דופק הוא כך, טיק טק טיק טק, דופק שעון בן חיל ביום וגם בליל. דופק דופק הוא כך. הרבה יותר מורם, הרבה יותר גבוה, שעון על הארמות, ונרים את הראש היטב, הרגליים גם יותר מונחות על הכדור. בואו נעשה עכשיו אוגה, אוגה, אוגה. במעגל נחוגה, מסתובבה כל היום, עד אשר נמצא מקום לשבת, לקום, קום, קום, לשבת, לקום, קום, קום, לשבת ולקום, קום, קום. מיכלי, אלמוג, כל הכבוד, כל הכבוד. מעולה.